ביחס למדיניות הריבית של בנק ישראל יש דיונים שממשיכים כל הזמן, האם היינו צריכים להעלות את הריבית כדי לטפל בבעיית מחירי הדירות. זה דיון מאוד יפה, כאילו שהריבית משפיע רק על מחירי הדיור. הריבית משפיע על כל המשק, משפיע על שער החליפין, משפיע על רמת ההשקעות. אם נתחיל בשלב שהצמיחה נמוכה ויש סימני שאלה עליו, ושכדי לטפל בבעיות מחירי הדירות אנחנו צריכים להעלות את הריבית, נגרום לייסוף, נגרום לצמיחה יותר נמוכה, אז אלו, זה התחלופה שאנחנו צריכים לחשוב עליו כל הזמן. מעבר לזה, יש בעיה במה שקורה בשוק הדיור עכשיו, וזה הבעיה של היצע. סליחה, היצע. אז אנחנו עובדים בצד הביקוש לדירות. זאת אומרת, אנחנו יכולים לגרום למשכנתאות לעלות יותר או לעלות פחות. זה משפיע על כמה אנשים ירצו לקנות. התיאוריה שאני למדתי כשהייתי סטודנט, היה שמה שקורה בשוק הדיור, אנשים רוצים לקנות, יש פיגור בבנייה, אז בהתחלה המחירים עולים, אז המחירים עלו, אז הקבלנים מתחילים לבנות, וכשהם בונים, המחירים מתחילים לרדת. וזה מייצב את השוק. חוץ משאצלנו, יש בעיות בשיווק קרקע ובשיווק בהתחלת בנייה. ולא היה תגובה של היצע, היה ממש תגובה של היצע. שיעור הבנייה לפני ב-2007 היה מתחת ל-30,000 יחידות לשנה. זה עלה ל-44,000, זה עלייה של 50%, לא רע בכלל. היו יותר, יש יותר דירות כתוצאה מהעלייה במחירים, ועכשיו זה בקצב פחות או יותר של 40,000, אבל יש פחות, המדינה משווקת פחות קרקע עכשיו, ושיעור הבנייה ירד. אז השאלה, ואם אתה מדבר עם ממי, רשות מנהל מקרקעי ישראל, כשאתה מדבר איתם הם אומרים זה בעיה לא אצלנו, אנחנו לא ישווק עד שהקרקע שאנחנו מתכוונים למכור מקבל אישורים לבנייה, והבעיה נמצא שם ברשויות המקומיות. אז יכול להיות, אני לא מכיר את השוק מספיק טוב. היו ניסיונות לזרז את התהליך של שחרור קרקע ואישור זכויות בנייה, אבל הם לא הצליחו, וזה חלק חשוב של מה שצריכים לעשות כדי לטפל בבעיה הזאת. מה שלא נוכל לעשות זה להשתמש בכלי הריבית, שזה כלי לכל המשק, רק לטפל בבעיית הדיור, והדרך באה לטפל בבעיית הדיור, זה מתייחס יותר בצד ההיצע ממה שזה מתייחס לביקוש, ושם בביקוש יש לנו השפעה. אז אנשים אומרים לי, אתם לקחתם על עצמכם יותר מדי אחריות לבעיית הדיור. טוב, יש תמיד, ועכשיו זה סיפור בפוליטיקל אקונומי, יש תמיד בעיה בזה. אז בכל מיני, אני אדבר עכשיו על ארצות הברית. יש ביקורת על בננקי, שהוא עושה את הכל שהוא יכול, והוא עושה המון.
כדי לגרום למשק להתחיל לצמוח. הם אומרים, דרך זאת הוא משחרר את הפוליטיקאים להתנהג באופן לא אחראי. לו הוא היה אומר, אני לא עושה את זה, זה לא תפקידי, זה אתם ששומרים על התקציב, אתם צריכים לעשות את זה. טוב, זה איזה משחק שאני מבין אותו כשכותבים את זה על בנייר, משחק של תורת המשחקים או משהו, משחק יפה, אבל אתה מתייחס לבעיות של אנשים. וכשמישהו אומר, יש לי את הכלי הזה, אבל אני לא אשתמש מזה משום שהם לא עושים מה שהם צריכים לעשות. יפה, אבל אני לא הייתי רוצה לגרום נזק לכל האוכלוסייה כדי ללמד לפוליטיקאים להתנהג באופן יותר טוב. הם לא בדיוק ירשמו מזה. הם פשוט יתחילו לצעוק יותר חזק, בקול יותר רם. אז זה בעיה. אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים. הממשלה צריכה גם לטפל בבעיה במקור, וזה עניין של יכולת הקבלנים לבנות כדי לטפל בביקוש.